שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בעיצוב הקורס שלנו, כיצד אפשר לנייד פעילויות, משאבים, פסקאות, יחידות הוראה שלמות ממקום למקום בקורס, כדי להסתיר או לחשוף פעילויות ומשאבים לסטודנטים במהלך הסמסטר, במהלך הלמידה, בהתאם לצרכים. שימו לב, ראשית אני עובר למצב הפעלת עריכה. כעת נוספה לי מסגרת שמדגישה לי את נושא יחידת ההוראה. נוסף לי סמל של חץ אשר מאפשר לי להסיט למטה, להעביר את יחידת הוראה מספר 1, יחידת הוראה זו, למקום אחר בקורס. קליק, מעביר לי את יחידת הוראה מספר 1, מתחת ליחידה מספר 2. שימו לב, יחידה זו כעת נמצאת מתחת ליחידה זו. באופן דומה, אני יכול לקחת משאב או פעילות, להקליק על הסמל הזה, הסט. נוספים לי כעת משבצות, נוספות משבצות שונות בכל מקום בקורס. קליק על המשבצת תעביר את הפעילות למקום המצוין, אני מקליק כאן, והפעילות עברה, שימו לב, למקום המתאים. באופן דומה ניתן להעביר משבצות, למשל המשבצת הזו, לצד השני של מרחב הלימוד של הקורס. אני מקליק על החץ, המשבצת עברה מהעמודה הימנית לעמודה השמאלית. הקלקה על החצים למעלה ולמטה יכולה לעלות ולהוריד את המשבצת בסדר המשבצות בעמודה, עמודה שמאלית או עמודה ימנית. כך ניתן בצורה די פשוטה ובסיסית להעביר יחידות הוראה שלמות, פעילויות ומשאבים, ומשבצות למעלה למטה לצדדים. אפשרות קצת יותר נוחה ומתקדמת היא מתבצעת בעזרת עדכון הגדרה מסוימת בתוך פרופיל המשתמש האישי שלנו. אני מקליק על השם שלי, לפעמים השם מצוי בצד העליון, הימני עליון של המסך, במערכת מודל זו השם מצוי בצד התחתון של המסך. אני מקליק על השם ומגיע לפרופיל האישי שלי, קליק על ארוך פרופיל, מעביר אותי לדף המאפיינים. כעת אני בוחר ומעדכן את המאפיין AJAX, JavaScript. כרגע מצוי במצב לא, אני מעביר אותו למצב כן ומעדכן את הפרופיל. חזרתי לדף הזה, אני חוזר לקורס עצמו. שימו לב, כעת השתנה הדף קצת. נוספו צלבים. הסמל הזה, למשל, קליק עליו, מאפשר לי לגרור את כל יחידת ההוראה
ולהעביר אותה למשל לכאן. שמתם לב באיזה קלות גררתי ומקמתי את היחידת הוראה במקום חדש. באופן דומה אני יכול להקליק על הכותרת של משאב של בלוק מסוים ולהעביר אותו לצד אחר ולהעביר אותו לצד אחר, ואולי אפילו למקם אותו במקום אחר. כך העברתי משבטות, וכמובן סימן הצלב לצידו של משאב או פעילות מאפשרים לי להעביר אותו מיחידה ליחידה. כן? שימו לב לקו האפור אשר מסמן לנו את המקום בו יופיע המשאב או הפעילות. שחררתי והמשאב הופיע. כך ניתן בצורה יותר נוחה לעדכן את המיקום של משבצות, של משאבים ופעילויות ושל יחידות הוראה שלמות. בברכה ובהצלחה.